ברית המלח בינינו לבין בורא עולם. ספר ויקרא פרשת ויקרא. אנחנו מתחילים היום השבוע את הספר השלישי שמדבר על הקורבנות. בפרשת השבוע מסופר שבורא עולם נותן הוראה לעם ישראל על המזבח במשכן בכל פעם שמקריבים קורבן לשים מלח. מדוע? כי המלח זהו אות ברית בינינו לבין בורא עולם. מוזר. וכל קורבן מנחתך במלח תמלח ולא תשבית אל תבטל מלח ברית אלוקיך. נשאלת השאלה מה המלח מסמן. הרי אנחנו יודעים שמלח מסמן מוות. מוות, אם אנחנו מסתכלים על ים המלח, זה ים שאין בו בעלי חיים. אם אנחנו חושבים על סדום ועמורה ואשת לוט, היא הסתובבה והיא מתה והפכה לגוש מלח. מוות זה מלח. אם כך, מדוע כל שבת אנחנו שמים מלח על השולחן וממליכים בו את החלה? הרי כיום אין לנו בית מקדש, אז המזבח שלנו זה השולחן. אז על המקום הכי קדוש של המזבח של השם אנחנו שמים מלח שמסמן מוות, ואיך זה בכלל קשור מלח לברית אלוקיך? את הרעיון הזה לקחתי מאבי, הרב אמרם אליז שיחיה. מלח מסמן את האיסורים שלנו. בא בורא עולם בפרשה שלנו ואומר, בכל פעם שאנחנו בתחתית, שכל פעם שאנחנו סובלים מוות של איסורים, נזכור שהמלח הזה הוא גם ההחלמה שלנו. כמו אצל נחש, נחש הוא מקיש, הרעל, בסוף מהרעל הופכים את התרופה. ככה זה האדם, כל פעם שהוא מגיע לתחתית, כל פעם שהוא מגיע לתחתית מסוימת, לאיסורים מסוימים, הוא יזכור את המלח, ברית להשם. כי מהמלח, מהמוות של האיסורים, משם תבוא הישועה. ככה זה גם בתוכנית 12 הצעדים. אומרים שכדי להגיע לתוכנית צריך להגיע לתחתית. כל אחד והתחתית שלו. כי מי התחתית? משם יש לנו זיקוק הנפש, ומשם עולים מעלה מעלה ליום הנקי. אוהבת מאוד אפרת.